אז מה קורה רובוטים? כן, פוקסי גיימינג, ואנחנו בסרט חדש ואני הולך לשחק בגרני, אבל לא גרני 1, לא 2, אלא גרני 3, גרני חדש שיצא שבוע שעבר ואני הולך לשחק בו. ולא שיחקתי במשחק השני, אבל במשחק הראשון כן שיחקתי, ואני לא חושב שצריך לצלם אותו, אבל את המשחק השני אני לא שיחקתי בו, אז אני כן אצלם אותו. אבל בינתיים אנחנו נשחק בגרני 3. יש לנו פה את גרני, את הסבא המוזר הזה. הוא לא נראה מגניב. Bruh, look at this dude. Wait till you see the... No. ואת סלנדרינה, שגם יש לה משחק שבו שיחקתי. אז בוא. אוקיי, גרני גרנדפה, בוס. סלנדרינה, כמובן. איזי, נורמל, מי זה משחק ראשון. ווילטי, הייקט, לואו, הייקט, מיוזיק. וי, שואו אינטרו. גם וי, ונתחיל. טיפים, יאללה. אוקיי, אני הולך, הגעתי לארמון באמצע הלילה, כי אני בן אדם מטומטם, שאם אני רואה משהו אז אני הולך אליו. מה זה? זה הבית של הציפורים או מה זה? יש פה מכונית. אוקיי, נדפקנו. נגיד מה זה החלון השבוך של זה שם? כנראה היה להם כיף שם אומייגאד, נדפקנו. אוקיי, מה יש ברכב הזה? הרכב הזה ריק. אוקיי, עכשיו מה יקרה? מה זה? וולקאם. עוד פעם אתה. למה יש לך עיניים כאלה? יא רבי. עכשיו לפי דעתי אני אמור למות. כן? אוקיי, day one. אבל למה לא מת מיריית שוטגן? זה שוטגן. אוקיי, התעוררתי בכלא, וסוף סוף אני לא מתעורר אני פותח בשניות, אבל איך אני? אוקיי, יש פה, פתח את זה, שמתי לב. עכשיו מה אני עושה עם זה? אומייגאד, I need a padlock key. אני גם רוצה לדעת מה יש בפנים, אני אנקור את הדלת. אומייגאד. גו דלת! לא, לא רק למנע. אוקיי, מה הולך שם? די 2. אוקיי. נו, אוקיי. אז כן נשאר לי הפורץ מנעולים הזה מאלי אקספרס. סבא הזה נגבור את זה? איזה עושה רעש לו פה? אני יכול לפרוץ את זה? כן, מגניב. רגע, אני עכשיו יכול לפרוץ כל מקום ככה, מגניב. אומייגאד, מה זה? אתה חי? ילד? מי שלא תהיה? מה זה היה? אבל למה היא באה לפה? אוקיי, פורצים. טללה. פרצנו. מה זה? מי זה? סלנדרינה? זה היה, נבלתי. אוקיי, יש פה דם. אוקיי, בואו נעוף מפה.
לך, יאללה. עוד יש פה טלוויזיה. אי אפשר להדליק אותה. חלון, מחלקה. אוקיי. יש פה גפרורים. אוקיי. מה אני יכול לעשות עם הגפרורים האלה? אני רב לברוח, אני אמות! איפה הדלת של החרא הזה? כן. פתח! סגור. מה אני יכול לעשות ככה כאילו? יחיה. אומייגאד. הוא הלך נראה לי. יופי הלך. אומייגאד, היא מפחידה אותי. או די, נו מה? יופי, זהו. אני לא פה, אני לא קיים. לפי איך שהגוף שלי נראה, אני נראה בחורה, אבל בלי שערות, אז אני בן, אז הכל טוב. איך אני איתכם עכשיו תהיה סלנדרינה, יאללה. 3, 2, 1. יש פה מלכודת דובים. יש כאן. פה רגע זה. יש פה עוד. נו! לא ראתה אותי. היא ראתה אותי, אוקיי. לא, מה? אוי! אאו, זה כאב. יום רביעי. אומייגאד, נו. למה זה כאן קשה? אני כולי בדם, מגניב. בוא נעשה את זה. תכלס, המשחק הזה הוא לא מסובך. לא. הנה, הייתה פה. אני אראה את זה בסלור. סליח. אומייגאד, סבא זה. והסבתא שתהי מטומטמת, אמן. הלאה ברחתי. היא לא ראתה אותי, נכון? היא לא ראתה אותי. היא לא ראתה אותי. וואו. היא לא. את לא רואה אותי, את מטומטמת. אני נלחם, לא יודע, אבל אני כדאי שאני אצא נראה לי. טוב, סלנדרינה הייתה פה. מה זה? סטון. לקחתי אבן, למרות שזה יותר נראה כמו... לא יודע. אומייגאד, הוא רודף אחריי. אני יכול להיכנס? תינדור, בבקשה. סלנדרינה. הסבא הזה רדף אחרי, אני חייב להיכנס לפה. איך נכנסים? אי אפשר! פעם היה מותר להיכנס, אני זוכר את זה. אוקיי, אני זוכר גם היה פה, אמור להיות פה משהו. מה זה? לא, זה מהשוטגן. מה נשים האבן הזאת? אני צריך אותה. בוא ניכנס. או שזה עשה הרבה רעש. בא לי לעלות לקומה הכי למעלה, לא ראיתי מה יש שם. מה את באה עכשיו לפה? תראי, קחי, תלמדי, אני יודע לשיר ואת לא.
אם הסבא עכשיו יבוא, בוא נלך לפה, היא הולכת לפה כל פעם, בוא נראה מה יש פה. ופה אין פה ארון. נכנסים לארון. איך דיברת על נכנסים על הארון? אני שובר אותך עכשיו, בוא. אומייגאד, נבלתי. אומייגודנס. יום חמישי, היום האחרון. אוקיי, עכשיו כנראה יש לי יותר דם. לא, נראה לי יש לי גם אותו דבר. פתחו את הדלת. יאללה, בוא נפרוץ. פורץ מנעולים אלחוטי. זה הכי טכנולוגי שיש בימינו. אז חברים, לא להיבהל מזה, זה מטורף. זה מטורף. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. אוי, לא, מה הם שתיהם? שתיהם? תראו איך עושים את זה. Fuck you. רגע, טוב, כנראה שמותר לצאת. זה יש שיער ברש. אוקיי. נו מה? חייב לצאת לבחוץ. חייב לחיות. עוד פעם מה הבאנו זאת פה? למה שאני פשוט לא אלך אל המים האלה? טוב, לא, אני לא חושב שכדאי. יש פה משהו? אני ריק פה, נו. מה, היא לא הגיעה לפה? איזה סבתא מאפנה. רואים שהיא לא יודעת לרוץ. הנה, היא פה, היא אפילו לא רואה אותי. היי, אני פה. נו מה? מנה? הלו. אוקיי, הוא לא רואה אותי. אוקיי, חייב לברוח. אוקיי, פה. זה אני חייב לסגור. לעלות למעלה, בגלל שזה הסיכוי האחרון שלי, אף אחד לא למעלה. עכשיו אני יכול לעלות. יש. הנה הקומה האחרונה. מדרגות. ולמה אני לא יכול לעלות עליהם? איך אני עולה למעלה? זה בלתי אפשרי, מה זה? אני חייב להיות איינשטיין כדי לעלות על זה. יופי, עכשיו עליתי איפה אני נמצא כרגע? מה זה? אני במקום שאני לא רוצה להיות בו. אופה, אני יכול לעלות על הגג? איזה מגניב! אוקיי. יואו, זה הכיסא של קרי ברדשו. אומייגאד. תראו, אני יכול ליפול על השולחן. אני על השולחן מטבח שלכם. מה זה הכפתור הזה? שמעתי משהו נפתח. נפתח את הארונות. הוא עושה הרבה רעשים כדי שנראה לי אני עוף מפה. אוקיי. מה זה? איפה אני? איזה קומה אני? אני כנראה... סלנדרינה, נו! אומייגאד, אני לא יכול לקרוא. אימא'לה. מה שמעתי? אוקיי, ברחתי. כנראה. מה יש לנו פה? אומייגאד! לא. אומייגאד! נעול. נסגור! פתוח! סגור. אומייגאד. כנראה שכן, טוב, בואו נלך לראות. זה היה מפחיד. Hello there. אומייגאד, מה זה היה? רגע, אני הפסדתי. לא, אני הפסדתי, הלך עליי. מה זה, אני ברכב כאילו? כאילו עכשיו הורגים אותי, כמו שהיה במשחק הראשון.
עם פצצה אתם... למה? חשבתי אתם תתניעו את הרכב ואני אמות, אבל... יאללה, פצצה. איזה אפיק. אני לא יכול, אני מת, תראו את זה. איזה משקפי סנופ דוג. גיים אובר. מה זה היה קשור הסצנה הזאת? אני לא מבין. טוב חברים, זה הסרטון היום. מי שאהב שישים לייק, יירשם לערוץ, תפעיל את הפעמון. אם אתם רוצים עוד פרק עם המשחק הזה, תלחצו על הלייק, תשברו את הפעמון, ויאללה ביי!